צריך לתעד את זה. עכשיו, זה נכון גם נראה לי. We are going to show Cheryl your yard. And yeah. These are the newcomers in this garden statues. No. מה את רוצה לצלם בפנים? אני רוצה להדליק את כל האורות שיהיה כי זה בית חשוך לחשוב. ואני אגיד לך איזה נקודות לא לפספס, כן? את החלון, את ה... This window in English. את האף תשימי פה. Look at that, yeah. This is the tree on the wall. Wow. This painting is Bracha, both it's out of the photograph from Bracha and the painting. She painted this one. Dining. Now the kitchen in red.